היי לכולם, עכשיו אנחנו מתחת לבית של רויטל והאמת ששכחתי את המצלמה שלי בבית ואני לא יכולה לחזור עכשיו, אז תודה לרויטל על כל הסרטונים הבאים, כי אני מצלמת מהאייפון שלה, כי הטלפון שלי גרוע ואין לי אייפון, אז זה עצוב. ואני בעצם אני נוסעת לכנרת עם רויטל ומשפחה שלה ואחותה. שלי היי, אחות, הנה. אוקיי, זאת הייתה יובל. ואנחנו נוסעים לכנרת, המשפחה שלי לא באה, אז אני מרגישה מגניבה כזאת, בלי הורים וזה. זה כובע מגניב, שמזכיר לי כובע שהיה לי ואיבדתי אותו, אז לקחתי אותו, הוא לא שלי. אז בעצם אנחנו עכשיו מחכים מתחת לחניה שסידורים, בחניה לסידורים האחרונים, ואז ניסע. ואני בעצם מצלם את כל השלושה ימים, היום יום חמישי, ואנחנו נוסעים היום ונחזור ביום שבת. אז אני בעצם אצלם את כל הטיול שלנו, ואם יהיה משהו מעניין שנעשה שם, אני אצלם אותו. ואני מקווה שתענו מהסרטונים האלה, אז ביי, נתראה עוד מעט. היי לכולם, אנחנו עכשיו הגענו לחוף בכנרת, ואנחנו בעצם, אני והבנות יושבות באוטו, ואני במושב הקדמי ואני מרגישה מגניבה. ובעצם הגענו לחוף, והייתי כבר בחוף הזה כמה פעמים, פעמיים נראה לי, פעמיים? לא יודעת. אה, כן. פחד מהמצלמה, זה הטלפון שלך, זה לא מצלמה. אז בעצם עכשיו, היום אנחנו לא ניכנס לכנרת עצמה, בגלל ש... כבר חושך יחסית ודי קר, אז אנחנו לא ניכנס, אנחנו ניכנס מחר, נהיה פה כל היום, אז לא יהיה לנו משהו יותר טוב לעשות. ועכשיו אנחנו יושבות בתוך האוטו ומטעינות בעצם את הפלאפונים בגלל זה, ויש רוח בחוץ, אפילו ש... האמת שהיא חמה, הרוח מאוד מאוד חמה. וזהו בעצם, יש לך משהו להוסיף? לא. אז אני אדבר איתכם בערב נראה לי, אם בכלל יראו משהו או אותי, כאילו, לא יודעת, אני אדבר איתכם. היוש! אנחנו יושבות עכשיו על איזושהי מחצלת במתחם, ויצאנו מהאוטו כבר. זה ממש חשוך עכשיו, אבל יש פה, ממש פה מולי, יש כזאת מנורה, והיא ממש מסנוורת אותי, אבל לפחות רואים אותי, כאילו, אז אני משתמשת בזה. ורויטל יושבת פה לידי. ויובל אחותה מצאה חברות להסתובב איתן, יש פה עוד כמה... ילדים יחסית בגיל שלנו, כאילו יותר קטנים, אז אנחנו סתם שוכבות על כאלה מזרונים מתנפחים, אתם רואים, יש פה גלגל מתנפח כזה, ומזרן מתנפח, כן, שתינו משקאות בוקר, רגע, שתינו משקאות, על שלי כתוב בוקר תודה, כאילו, זה לא הולך ביחד, זה בוקר טוב אמור להיות, תודה רבה. על שלי רשום אוהב אותך. על שאלה רשום, היא קיבלה אחד נורמלי. אבל הם רואים את זה הפוך. לא, אבל זה יהפוך אחרי זה. אוהב אותך. אז אנחנו עברייניות, כי שתינו משקאות בוקר בערב. כן, חצופות שכמונו. ועכשיו בערך 10 בלילה, ואנחנו... אין, הכלבה. לא רואים אותה, יש חורה כמו הלילה. הייתה שם, הגיעה הכלבה של... של משפחה, של רויטל. קוראים לה אינקי, כי... זה דיו. נכון, אוקיי, זה דיו והיא שחורה, אז... וזהו! יש לך משהו להוסיף? לא? מהמם! הצללים האלה זה מי שעובר מול המנורה שיש מולי, אז לא רואים אותנו. לשנייה. אז אנחנו נלך לנו להמשיך לפטפט ולשמוע מוזיקה ולעשות דברים הזויים ונדבר איתכם אחר כך, ביי יוש! היי לכולם ובוקר טוב, התעוררנו לפני בערך שעה והספקנו כבר לאכול ארוחת בוקר ולעשות את כל העניינים האלה, לצחצח שיניים. אני עכשיו כבר בבגד ים ומעל יש לי חולצה כזאת שורט ג'ינס, שמתחת גם שמתי את החלקת חנשי בגד ים, וזאת רויטל, גם היא בגופיה ושורט ג'ינס, כמוני, אבל שלה לא שקופה. אז עכשיו אנחנו על שפת הכנרת, יש פה ילדים מאחורינו,
ואנחנו ממש חם פה, אז אנחנו עוד מעט ניכנס בעצם לכנרת עצמה. ונראה לי שאני אדבר איתכם אחר כך. ועוד מעט אני כנראה אוסיף סרטון של כזה overview על מה שאנחנו רואים פה, אז תצפו לזה. ביי! השעה היא בערך 3:30 אחר הצהריים ואנחנו, אני ורויטל פשוט הביאו לפה איזושהי ספה כזאת ואנחנו פשוט שוכבות עליה ומתבטלות ויש פה מלא זבובים והם ממש מעצבנים אותי ובעצם עוד לא אכלנו ארוחת צהריים. אני מרגישה שזה ממש לא בסדר כי אני רעבה. גם אני ובעצם 3:30 ועוד לא אכלנו צהריים, זה לא בסדר. אז היום זה היום השני שלנו בכנרת וכבר היינו בכנרת עצמה כמה פעמים. עכשיו אנחנו סתם מתבטלות פה כי אין לנו מה לעשות והטלפון שלי בטעינה באוטו, אז מאוד מאוד משעמם לי. ובעצם זהו, יש פה רעש ברקע, לא יודעת מה זה אפילו. גנרטור. גנרטור מסתבר? לא, זה מזרון, מנפחים מזרון. מנפחים מזרון, קולים. ורויטל מצלמת אותי כי אין לי כוח להרים את היד כדי להחזיק למצלמה מולי. ובעצם זהו, הם מכינים אוכל, אני אפילו לא יודעת מה זה. לא ברור לי. וזהו, אז אני אדבר איתכם בערב, או שאני אראה לכם מה אכלנו, זורים. וביי! היי לכולם, בוקר טוב. עכשיו אנחנו ביום השלישי של הכנרת ואנחנו חוזרים היום הביתה. זאת אומרת, אנחנו נהיה קצת בתוך הכנרת, אנחנו נתארגן, נתלבש וניסע הביתה. אני אמרה לו את הביתה בבית כבר ב-4, אז אם רויטל תשלח לי את כל הסרטונים אני אשתדל להעלות לכם אותם היום, יום שבת. אם לא, אז מחר ביום ראשון. זאת אומרת, אנחנו בעצם עכשיו יושבות באוטו, הנה רויטל עם התנין, הנה אחותה ואני במושב הקדמי שוב, אבל זה פה לא מגניב כל כך כי ישבתי במושב הזה כל כך הרבה פעמים. ובעצם אנחנו פה בגלל שרויטל מטעינה את הטלפון שלה והטלפון שלי נטען באוטו של מישהו אחר, אז תודה, כאילו למישהו הזה שאני לא יודעת איך קוראים לו. וזהו, בעצם עכשיו אנחנו נהיה בכנרת וכבר אכלנו ארוחת בוקר, שעה קרוב ל-9:30, 10 בבוקר, ואנחנו נלך לכנרת ונשחק קצת ואז כבר נתחיל להתארגן ולחזור הביתה. אז אני כבר אצלם מהדרך או מהבית. אז ביי יוש!